שלום לך, גית. שלום. אמא של מתמודד. נכון. תודה רבה שבאת. את השאלה, מכל מה ששמעתי ודיברתי איתך ברקע, יש לך בן שמתמודד עם סכיזופרניה, אבל ככל שאני שומע את זה יותר, הכל עלייך. את, זה פחות האחים שלו, זה פחות אבא שלו, זה את. אני רוצה להבין את זה, הכל נופל עלייך? זה נופל על כל המשפחה, אבל תמיד בתוך המשפחה יש מישהו שלוקח את האחריות ומוביל תהליך. למה לקחת אחריות ואת מובילה את התהליך? כי מישהו צריך לעשות משהו בנדון ואי אפשר להשאיר את הדברים כפי שהם. בתחילת הדרך גם אני הייתי שקועה בתוך הטראומה, כי זה טראומה לכל דבר. ובאיזשהו שלב אמרתי לעצמי, אם אני לא אקח את עצמי והתעשת, ואחשוב איך אני מזיזה את הדברים קדימה, כולנו נשקע. מה הטראומה? האשפוזים? הטראומה הראשונה זה בכלל הבן שלי חולה נפש. זה וואו נורא גדול, זה בום באמצע החיים. לבוא לבית חולים, להתקל בכל המסביב של מה שאומר בית חולים לחולה נפש. זה כמו להיכנס לבית סוהר. עד יום לפני זה בכלל לא היה קשור אליך ולא שייך לחיים שלך. איך ניסית לעזור? לא מה ניסית לעשות? לחבק, תעזבי אותי. ולא נתן לחבק, לא נתן להתקרב. מה אתה מרגיש? רע לי, לא טוב לי, אני רוצה למות, קשה לי, אני לא יכול יותר. זה היה יומיים שהוא לא אכל ולא כלום, ובכי והסתגרות בתוך החדר, וזה היה נורא. זה מאוד מפחיד. בוודאי, ואתה בחוסר אונים, כי אתה לא יודע מה קרה לבן שלך. בן המקסים, בן מאוד מוצלח. גם היום. איך המשפחה עומדת בזה? איך אתם עומדים בזה? הוא היה משהו אחר לפני. המשפחה לא עומדת בזה. אני הייתי לבד בתוך זה. אני השפסתי אותו. אחרי שעברתי את הטראומה הזאת של להבין שהבן שלי מתמודד עם מחלת נפש, ולקבל את זה שהוא מאושפז, ולקבל את הרצון שלו להישאר בבית חולים ולא לחזור לחיים שלו, וירד הסימון שהוא כבר לא יהיה אותו הדבר בדיוק, משהו השתנה בו. החלטתי לקחת העניינים בידיים ולנסות איכשהו לקדם. אף אחד לא אומר לך מה לעשות. איך משפחה מתמודדת? כי מצד אחד פתאום הילדים האחרים יכולים לכעוס, כי ילד אחד לוקח את כל תשומת הלב. וזה קורה. זה קורה. בשלב יותר מאוחר, באותו שלב, אף אחד לא הבין מה קורה, הבינו שקורה משהו, ודי אשימו אותי שהשפסתי אותו. ומה אשימו אותך? שבגללי הוא חולה. מה הכנס אותו לבית חולים? הוא היה בסדר לפני כן. שאת גרמת לו את זה. שזה שהשפסתי אותו, הוא חלה בגלל זה. איך מתמודדים כאלה האשמות? מי יש עם אותך אגב? המשפחה מורחבת. ואיך מתמודדים עם זה? מנסים להסביר שבן אדם שחולה במחלת לב, שיותר קל להבין את זה, לא חולה כי מאשפזים אותו בבית חולים. הוא חולה כי היה לו התקף לב. מה אנחנו כמטפלים לא מבינים אצל המשפחות? מה חסר לנו להבין? תראה, המטפלים נתקלים במשפחות ובמטופלים ברגעים הכי קשים שלהם. זה תהליך שעובר את אותו מתמודד, עובר תהליך, גם המשפחה במקביל עוברת תהליך, והדברים מתקדמים לכיוון טוב. ולתת כן תקווה, וכן לעודד, וכן לתת מקסימום אינפורמציה וידע למשפחה כדי להבין את הדברים. היה חסר לך בדרך שיעודדו אותך יותר אנשי מקצוע? אני לא חושבת שפסיכיאטר בבית חולים יש לו זמן, או זה תפקידו לעודד אותי. אבל הוא יכל לכוון אותי למילם. וזה היה חסר לי בגדול. שהמרכזים של אנוש, של כן. של משפחות. זה המקום ששם אני אמורה לקבל את התמיכה, זה הבית. אבל אני אשאל אותך שאלה מאתגרת, כי אני מכיר את מילם, ובאמת יש הרבה משפחות שנעזרות, אבל יש משפחות שלא רוצות, עזבו אותנו, לא רוצים להגיע. אז יש אפשרות, למשל, מה שאנחנו עשינו אצלנו, שמשפחות נותנות את הטלפונים, שהיא משפחה רוצה להתייעץ עם משפחה שהיא כבר, איך אומר, עשתה כברת דרך ויותר מנוסה בתחום הזה, אז היא יכולה לפנות ישירות ולדבר כאילו עם בן משפחה, זה בגובה העיניים. יש גם קו ייעוץ, נכון. ויש קו ייעוץ שאפשר לפנות טלפונית אלינו,
ולא חייבים להזדהות. זה בכלל טוב, אז זה לך להיות במקום של זאת שמעניקה... זה מחזק אותי. מחזק אותך במה? מחזק אותי בזה שאני רואה בן אדם במקום מסוים, ואם אני מצליחה לעזור, ואיך אומרים, באיזשהו הכוונה, באיזשהו מילה שעזרה לי בעבר, אני כאילו, זה עושה לי דז'ה וו, שאני מדברת עם אנשים, אני הייתי שם, אני מכירה את המקומות האלה. אני מבין שהיום הוא במקום טוב יותר. מה זה אומר? אני, הבן שלי, כל המשפחה. זה אומר שאני היום במקום של, כאילו, יש את הידע, רכשתי הרבה ידע, אז יש לי את הידע, יש לי כלים, המון כלים צברתי לעבוד, והבן התקדם בצורה משמעותית, עושה צעדים שאני פשוט כל כך גאה בו, והוא גם לומד. למד, סיים כבר את הלימודים, הוא למד קידום אתרים, הוא רוצה היום לעזור לחבר'ה כמוהו. עכשיו יצא מהבית לדיור מוגן, זה חתיכת דרך הוא עשה. כל הכבוד, כן. כן, ואני מאוד גאה בו. אני מבקש, את אמרת שאת גאה בו, אז אני ברשותך רוצה להיות גאה בך. ולהודות לך גם על זה שבאת, גם על זה שדיברת באומץ, גם על זה שאת נלחמת עבור הבן שלך ועבור משפחות אחרות. ולאחל לך המון בהצלחה. תודה. תודה רבה. סיימתם לצפות בעוד פרק של יד על הלב. האנשים המתארחים בסדרה אינם מטופליי. רובם קשורים לעמותת אנוש, העמותה הישראלית לבריאות הנפש. והם באו לספר את סיפורם כדי להפחית סטיגמה ולהעלות מודעות. אני מודה לכם על הצפייה.